חברים יקרים, מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית יהודית. אין זה אומר דמוקרטיה שאתה אוהב את מי שדומה לך בצבע. אין זה אומר שדמוקרטיה לפגוע בזכויות האדם הבסיסיות של האדם. הזכויות של האדם היא לעבוד, להתפרנס בכבוד, לחיות בכבוד, גם אם אתה אזרח, גם אם אתה אזרח לא אזרח מדינת ישראל. אני יודע שזה לא פשוט לכם. אני ועוד מספר חברי הכנסת בכנסת לפני שנה וחצי אמרנו החוק הזה לא חוק חוקתי. אמרנו זה נוגד את הדמוקרטיה הישראלית. לא הקשיבו לנו, לא רצו לשמוע. בסופו של דבר בית המשפט העליון ביטל את החוק, ואני שמח שביטל את החוק. מה שאני יכול לומר לכם, במדינת ישראל יש הרבה מאוד אנשים גם בצבע לבן. אילו אתם בצבע לבן, מדינת ישראל לא הייתה מתייחסת אליכם כמו שהיא מתייחסת אליכם. אני יודע, יש יותר מ-400,000 לבנים שבאו מרומניה, מרוסיה, מבולגריה. אף אחד לא אומר להם כלום. גם אנחנו אותנו את יהודי אתיופיה לפני 30 שנה כשבאנו לכאן אמרו לנו אין יהודים שחורים. גם לנו אמרו שאין יהודים שחורים. עכשיו אני יודע שאתם לא יהודים, רובכם לא יהודים, אבל זה בכלל לא משנה מה דעתו של האדם. צריך להתייחס לאדם בגלל שהוא אדם, לא בגלל שהוא נוצרי או מוסלמי או יהודי. ואני אומר, אני כאן קורא לממשלת ישראל, לעם ישראל, להתייחס אליכם בכבוד. להתייחס אליכם בכבוד זה אומר לאפשר לכם לחיות חיים נורמליים, להתחתן